פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. במהלך הרצאה שמסרתי בשבוע האחרון, תוך כדי הדברים, אחד המשתתפים הרים את היד וביקש לשאול שאלה. זה אולי לא קשור לנושא, הוא אמר, אבל אני ממש מוכרח לשאול. תגיד, זה נכון שאתם אוכלים סנדוויצ'ים ושותים קפה ומדברים פוליטיקה בכוללים שלכם? כשלא הבנתי את השאלה, האיש צחק והסביר שאחד משרי הממשלה שבשנים האחרונות כבר לא כל כך משתלם לו להיות חבר של הדתיים, אמר בריאיון את הדברים הבאים ואני מצטט. כשאני מסתכל לאן הולך הכסף הקואליציוני, אמר השר, רוב הכסף הולך לאיזה כוללים שאנשים יושבים שם עד גיל פנסיה, אוכלים סנדוויץ', מדברים פוליטיקה, אוכלים, לומדים איזה דף ואז הולכים הביתה. אתה יודע, אמר לי האיש, אני לא שואל כדי לקבל תשובה. במקרה הזה, אני בצד של האברכים, למרות שאני לא אדם דתי, זה כי יש לי כבוד לתורה וגם לאלה שלומדים אותה. אני שואל, כי אני באמת לא מבין מאיפה הזלזול הזה, השנאה הזאת, כמעט תיעוב. מה, אנחנו לא עם אחד ארון? אז נכון, הם לומדים תורה. אז מה? גם אני לא לומד תורה, ולמרות זאת אין בי כזאת שנאה ליהודים, שרק בזכות התורה שהם לומדים אנחנו עוד זוכרים שיש דבר כזה יהדות. ואתה יודע מה, אהרון? אני גם לא מתפלא על פוליטיקאים שמדברים כך. פוליטיקאים תמיד עשו רק את מה שטוב להם, בטענה שרק מה שטוב להם טוב גם למדינה. זה לא חדש. הם פוליטיקאים, אהרון. הבעיה שלי היא עם החברים הקרובים שלי, עם אלו שלא מתפרנסים מזה. איך הם קונים את השנאה הזאת? פוליטיקאים אולי לא תמיד ישרים, אבל טיפשים, אהרון, הם לא. אם הם מלבים שנאה כזאת, זה רק בגלל שהם יודעים שיש לה קונים. עם זה יש לי בעיה. תסביר לי אתה, מה גורם לאנשים שמעולם לא ראו אברך בגודל טבעי, בטח לא ישבו איתו לשיחה, איך הם קונים שנאה כזאת? איך החברים שלי שיש להם סובלנות לכל מי שהוא לא הם, מסוגלים להתבטא על לומדי התורה כאילו היו פוליטיקאים? הם הרי לא מתפרנסים מזה, אז מאיפה השנאה? למה רק את לומדי התורה הם מחריגים? למה רק כלפיהם אין הכלה ואין סובלנות? תגיד לי אתה, למה כשחברי כנסת חרדים מבקשים תקציבים, חברים שלי קוראים לעשות סוף לצחתנות החרדית, וכשחברי כנסת ערבים מגיעים עם רשימת מכולת רק כדי לתמוך בחוקים שהממשלה שהם הקימו מציעה, כל החברים שלי שותקים, ואלו שלא קוראים לזה אפליה מתקנת. לזה יש לך תשובה? זה פשוט מאוד, אמרתי לו. קודם כל אתה צריך לדעת שזה לא חדש. ההיסטוריה מלאה באנשים שהטילו רפש ושנאה בתופסי התורה, מתוך ידיעה שאיש לא ידרוש מהם הסברים על כך. זה גם לא חדש שהחרדים בינינו מאז ומתמיד שימשו ילד הכפות של החילוניות הישראלית. רוצה דוגמה? בבקשה. את הציטוט הבא אמר אחד האנשים היותר מוכרים בעיתונות הישראלית, ואני מצטט. פעם, כך הוא אמר, השמאל הקים את המדינה, וחובשי הכיפות היו אנשים נורמליים ונתנו לשמאל סיוע. היום, חובשי הכיפות הם נשאי המחלה הקשה ביותר שעלולה להרוס את היהדות ולתת לה דמות של מפלצת. לא פחות. אם אתה חושב שאני מגזים רק כי אני חרדי, אז הנה לך דברים שאמרה מי שהייתה היו"ר הלא חרדית של מפלגת העבודה, וכך היא אמרה. החרדים נתפסים במדינת ישראל כגוף שחור חסר פנים שמשריץ ילדים ומבקש להשתלט על המדינה. עלוקות, רודפי בצע, משונים ונלעגים בבגדים שלהם ובמנהגים שלהם. גלותיים. ארסנל הביטויים, היא אמרה, כלפי החרדים שנקוט בערבי שבת חילוניים, נשמע לפעמים כאילו הוא עתק ישירות מהדר שטירמר, שלא לדבר על האופן שבו מציירים אותם לפעמים בקריקטורות. הבטן מתהפכת. לא כמה נהרגו צריך לחשב, אלא כמה עוד נשארו מהם, אמר לי אחרי הפיגוע בירושלים איש אחד, מוסרי וחכם בדרך כלל, אמרה היו"ר הלא חרדית של העבודה. אז נכון אמרתי לו. אפשר לפתור את הסוגיה באמירה שהחילונים אשמים בשנאה כי הם החולים בשנאה עצמית, או שהחרדים אשמים בשנאה כי הם לא משרתים בצבא. אבל כמו שאת האנטישמיות אי אפשר להסביר בכלים רציונליים, כך גם לא את השנאה לדתיים ולחרדים. אלו שהסבירו שהאנטישמים שונאים יהודים רק בגלל שהם עשירים, נותרו ללא מילים כשהאנטישמים שנאו יהודים בגלל שהם עניים. ואלה שטענו שהשנאה ליהודים נובעת מההצלחה של היהודים,
לא ידעו מה להגיד כשהאנטישמים שנאו יהודים, נכון, רק בגלל שהם נכשלו. ביחס לשנאה לדתיים, אותו דבר בדיוק. הניסיון לתלות את השנאה לחרדים או לדתיים במניעים רציונליים היא אולי מפתה, אבל כמו האנטישמיות, גם את השנאה הזאת לא ניתן להסביר בדרך רציונלית. בהתחלה אמרו ששונאים את החרדים כי הם לא משרתים בצבא. אלא שהדתיים הלאומיים הוכיחו שזה לא נכון. למה לא נכון? כי הם הרי משרתים בצבא ביחידות הכי מובחרות, ולמרות זאת, במקום לומר להם תודה ולהלל אותם על התרומה שלהם למדינה, מכנים אותם נשאי מחלה קשה שמסכנת את מדינת ישראל ואת היהדות. וכולם שותקים. חוץ מזה, כבר בתקופת ההשכלה, שזה הרבה לפני שהוקם צבא הגנה לישראל, לומדי התורה שימשו מושא ללעג של המשכילים הנאורים, וזה למרות ששניהם עוד לא התגייסו לצבא, ושניהם עבדו לפרנסתם, ולמרות שאז החרדים עוד לא קיבלו כספים ייחודיים, ועוד לא הייתה מדינה יהודית שאין בה תחבורה ציבורית בשבת. לכן אמרתי שאת השנאה לחרדים ולדתיים צריך לחפש במקום אחר ולא מתחת לפנס של השכל. איפה לחפש? בפרשת השבוע. בפרשת שלח, כשהמרגלים שבים אל משה למדבר מהארץ המובטחת ומספרים לבני ישראל כמה חס ושלום היא רעה, בני ישראל מתחילים לבכות, נכנסים להיסטריה ומתארגנים לחזור למצרים. אלא שאז יהושע וכלב מנסים להרגיע את בני ישראל, וכך הם אומרים להם, הארץ אשר עברנו בה לדור אותה, טובה הארץ מאוד מאוד, אך בהשם אל תמרודו, ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם, שר צילה מעליהם, והשם איתנו אל תיראו. אלא שלמרות שיהושע וכלב מדברים דברי טעם, בני ישראל לא משתכנעים, וקוראים להוציא אותם אל מחוץ לחוק, שנאמר, ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים. שאלתם את עצמכם, מאיפה השנאה הזאת? מילא המרגלים, אני עוד מבין, אבל כל העם? נראה לכם שהמרגלים היו מעיזים לדבר כך על הארץ המובטחת אם הם לא היו יודעים שיש לזה קונים? תגידו אתם, מה גרם לכל העם לרצות לרגום באבנים את יהושע וכלב? מה הם כבר אמרו? הם הרי בסך הכל העניקו להם תקווה. מה, רק בגלל שהם לימדו זכות על ארץ ישראל, פתאום כל העם מבקש לרגום אותם באבנים? נראה לכם הגיוני? על כך משיב רבי יעקב יוסף מפולנה בספרו תולדות יעקב יוסף, וכך הוא כותב. זה הגלות האחרון שהוא בעבור שנאת חינם, נמשך יותר ארוך מכל הגלויות, עד שישולח אליהו הנביא לעשות שלום בעולם, שנאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. והשיב לב אבות על בנים תחילה. למה אומר רבי יעקב יוסף? שהתלמידי חכמים נקראים אבות, שיעזבו השנאה שבליבם תחילה על בנים שהם המון העם, ועל ידי זו השיב לב המון העם אל אבותם שהם תלמידי החכמים, שיהיה אחדות אחד בעולם, כי כמים הפנים אל הפנים. בדברים האלו, חברים, מסביר רבי יעקב יוסף מפולנה עליו השלום, שהשנאה של המון העם לתופסי התורה לא תלויה בסיבות חומריות, לא פוליטיות וגם לא רגשיות. את זה עושים פוליטיקאים. אבל אם יש דור, אומר רבי יעקב יוסף מפולנה, שבו המון העם מתנגד לתופסי התורה ולא אוהב אותם, יש לחפש את הסיבה לכך בקשר שבין הנשמות של בני ישראל. בשונה משנאה שמלבים פוליטיקאים לצורך פרנסה, הוא אומר, אם רווחת שנאה בין המון העם לתופסי התורה, זה בגלל שתופסי התורה לא אוהבים את המון העם. כך הוא קובע. למה? כי בדרך הטבע הוא אומר, עם ישראל אמור לכבד את יהושע וכלב, והמון העם את תופסי התורה. ואם בכל זאת הם מבקשים לרגום אותם באבנים, זה לא בגלל המרגלים ולא בגלל פוליטיקאים, זה בגלל שאין לב אבות על בנים, בגלל שאין בלב שלנו תופסי התורה אהבה להמון העם, והיא זו שגורמת שאין לב בנים על אבותם, שהיא השנאה שיש בלב ההמון אל תופסי התורה, ושאותה מנצלים היטב הפוליטיקאים לפרנסתם. לכן אומר רבי יעקב יוסף מפולנה, צריך שיבוא אליהו לפני הגאולה. למה? כי כדי לבטל את השנאה שהביאה לגלות הארוכה ולהביא את הגאולה,
יש צורך שתופסי התורה ילמדו מאליהו להשיב לב אבות על בנים וללמד זכות על המון העם. וכשזה יקרה, ממילא ישוב לב בנים על אבותם, והמון העם יאהבו את תופסי התורה. וכשזה יקרה, לשנאה שמפזרים הפוליטיקאים כבר לא יהיו לקוחות. וכשזה יקרה, תגידו אתם, לא יבוא המשיח? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.